מה קרה לך? איך נפגעת? כי לחצתי רואי שני ידענו שרצתי ויש פה איש הדמות שלו לא, זה לא זה אני מתקיף את אאוס מה? ימים סטר, עזוב אותה אני קונפיוז מה הולך פה? למה אני ורק שתי הטנקים נשארו בחיים? דונטי סים ליבינג דד אה דונטי! אנחנו עוברים אותו דונטי יאללה קח מני אקרו רפא אותי כמו מטורף. אז זה מה שאני עושה. קח את עד ממני, בחייאת. דונטי, לפני הסייף דיסטרקט, תעשה טנק לימיט ברייק. דונטי, תעשה טנק לימיט ברייק. רן צריך לשרוד, דורי. דונטי, טנק לי עכשיו, דונטי, טנק לי עכשיו. דונטי, שים את מי! תמשיך, דונטי. לא. לא, דונטי, לך מני, דונטי, דונטי, לך, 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 לך. הכל בסדר, אתה תשרוד, אתה תשרוד. לא! לא! קוויקלס, לא!